פיגמנטציה, כתמי העור הכהים והלא אסתטיים פוגעים ברבים מאיתנו, בפרט ברבות מאיתנו. מסתבר שנשים נוטות לפתח פיגמנטציה כמעט פי 10 מאשר גברים. נכון. כתמי עור פוגעים לא רק במראה הפנים, אלא גם במצב הרוח ובביטחון העצמי. כאן בפינת מדע עור ננסה להבין מעט מה גורם לפיגמנטציה, מה כדאי לעשות ולא לעשות עם הכתמים, יחד עם רונית שגב, ביולוגית, חוקרת עור ומנכ"לית ביופור. שלום, טוב לארח אותך שוב, מה שלומך? אחלה, כיף להיות כאן. אהלן רונית, מה נשמע? אז בואו באמת תציגי לנו מה הם באמת הגורמים העיקריים לפיגמנטציה, ולמה חלקם גורמים לפיגמנטציה מאוד כרונית. אוקיי, אז באמת יש כמה גורמים, ואפילו יש איזו אינטראקציה בין הגורמים, ככה שזה יוצר לנו פיגמנטציה אפילו עוד יותר מורכבת לטיפול. אז גורמים, שמש, גורמים הורמונליים שיכולים להיות הריון, או גלולות נגד הריון, או התקן רחמי, או טיפולי פוריות. יש תרופות מסוימות, תרופות נוגדות דיכאון, לאפילפסיה, למחלות לב מסוימות, לסרטן, שגורמות לפיגמנטציה. סטרס לעור, סטרס פיזי לעור, כמו דלקות, פריחות וכאלה, וזה גם יכול להיות טראומת עור, כמו טיפולי לזר וטיפולי IPL ופילינג עמוק שגורם לפיגמנטציה, אפילו סטרס נפשי יכול לגרום לפיגמנטציה. עכשיו, דיברת על כרוני, לפעמים הגורם לפיגמנטציה מלווה אותנו כרונית, כמו למשל שימוש קבוע בתרופות או שימוש קבוע באמצעי מניעה. אז הפיגמנטציה הולכת יחד איתנו, ולפעמים זה גם נטייה גנטית, שכל טריגר קטן יכול לעורר באנשים מסוימים פיגמנטציה. אז ממה כדאי לנו להימנע כשיש פיגמנטציה? הכי טריוויאלי זה שמש, כמובן, וגם שמש לא רק גורמת לפיגמנטציה, היא גם מחמירה פיגמנטציות אחרות שלא נגרמו מהשמש, כמו הורמונליות וכמו סטרס, אוקיי? והקשר בין שמש לסוגי פיגמנטציה אחרים מופיע אגב בהרבה מחקרים, ואני קוראת הרבה מחקרים בתקופה הזאת, אני עושה דוקטורט על פיגמנטציה, להימנע מעצות סבתא פופולריות, כמו תמרחי לימון. לימון, אגב, אם הוא גירה את העור, זה גם יכול להחמיר את הפיגמנטציה. לגבי הידרוקינון, אז בפיקוח רפואי ובמינון הנכון, יכול לעבוד, אבל בצורה לא מפוקחת, זה יכול אפילו לגרום לפיגמנטציית ריבאונד, זה מושג, זה שיש שיפור בהתחלה, ואז זה חוזר בריבית, ממש, חוזר בצורה, כן, שמפסיקים בצורה יותר חמורה אפילו. אז זה לגבי הידרוקינון, וכדאי לזכור שסוגי פיגמנטציה מסוימים מצריכים דווקא טיפול עדין בהתחלה ומדורג, ואם נטפל באמצעים אינטנסיביים, אז אפילו נחמיר אותן. לדוגמה, מה זה אמצעים אינטנסיביים? זה לייזר, זה IPL, זה פילינגים עמוקים, זה חומרים למריחה מאוד מרוכזים. זה קורה הרבה בפיגמנטציות על בסיס סטרס, וגם לקי העור שבינינו. אז מה כן כדאי לעשות? כי עד עכשיו דיברנו על מה לא. נכון, האמת שאפשר לדבר על זה הרבה, ואנחנו במסגרת קצרה נגיד שלחפש מטפל טוב ומנוסה, שיכול להראות לנו תמונות לפני ואחרי שהם מטופלים שלנו. לא לבד בבית ולא... מאוד לא לבד בבית ולא להתייעץ עם חברות. מומחה שגם לומד אותנו ושואל אותנו את השאלות הנכונות. הוא לומד את הפיגמנטציה שלי, כי הפיגמנטציה שלי היא לא דומה לאף פיגמנטציה אחרת. מתי התחיל, למה זה יגיב, איך זה יגיב. מה הגורם העיקרי מה הגורם העיקרי, בדיוק. אז מומחה שגם יודע לתאם ציפיות ולא לטעת תקוות. מומחה שמדבר איתי, נותן לי הסברים על הפיגמנטציה שלי ולא רק רושם לי תרופות. והייתי רוצה לקבל ממומחה איזשהו צפי, לאו דווקא במונחים של מתי זה יעבור, אלא יותר במונחים של רמת תוצאות. האם אני אקבל התבהרות כמעט מוחלטת, או כלום. אתם יודעים, בפיגמנטציה יש מגוון של תוצאות שאפשר לקבל, החל מבאמת ריפוי מאוד יפה, ועד למצבים שאנחנו אפילו לא נדבר על ריפוי, אלא על יותר מה שאנחנו קוראים לו לנהל את הפיגמנטציה. רונית שגב, הכל נראה יותר חלק וברור עכשיו. תודה רבה, מחכים לפינה הבאה. תודה רבה.